הזמן, שנת 1933, יום שישי בסביבות השעה 10 בלילה, נורה בביתנו דוקטור חיים ארלוזרוב, מדינאי חשוב ומבטיח על שפת הים בתל אביב. הוא מגיע לבית החולים חי, אבל משהו משתבש והוא מת על שולחן הניתוחים. עדים לרצח? רק אחת, הגברת סימה ארלוזרוב, אשתו. חשודים ברצח? מי לא? הימנים עשו את זה, במחאה על כוונתו של ארלוזרוב להידברות עם ממשלת גרמניה. יפואים עשו את זה, במהלך שוד על שפת הים שיצא משליטה. הקומוניסטים עשו את זה, בגלל פעילותו הציונית של ארלוזרוב. אולי הבריטים עשו את זה? כי גילו מכתב של ארלוזרוב בו הוא מתכנן הפיכה נגדם? או שהשמאלנים עשו את זה? הרי ארלוזרוב היווה תחרות קשה לבן גוריון שלהם. או בכלל, היו אלה הנאצים שעשו את זה. ואולי אשתו סימה עשתה את זה, כשחשדה שבעלה בוגד בה? חקירת משטרה של חודשים רבים, מאות נחקרים, וכלום. אף אחד לא יודע מי רצח את ארלוזרוב. אולי אתם תגלו. מי רצח את ארלוזרוב? המחזמר, בחמישה בנובמבר בשעה 21:00, לייב, בפייסבוק של תיאטרון מסתורין.